אני רוצה לסכם את הדיון הזה לא בדברים שלי אלא בדברים שלך, כי כל הנאום המרומם הזה שלך על הדמוקרטיה נעלם ולא היה כשלא היה מדובר בך. כשלא היה מדובר בך, אתה עמדת פה על הדוכן. כשאולמרט עמד לחקירה, אמרת, מדובר על ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, ואין לו מנדט ציבורי ומוסרי לקבוע דברים כל כך גורליים במדינת ישראל. קיים חשש, שאני חייב להגיד אמיתי, לא בלתי מבוסס, שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו, ולא על פי האינטרס הלאומי. ממש חזית את המולד, את הנולד. כשאתה תצא מפה, אדוני ראש הממשלה, תחכה לך השיירה המפוארת של המכוניות. כל אחד מהנהגים בה, אם היה לו כתבי אישום פליליים, לא יכול להיות נהג. רופאים לא יכולים להיות רופאים בבתי חולים אם יש להם כתבי אישום פליליים חמורים. מנהלי בית הספר לא יכולים לנהל בית ספר אם יש להם כתבי אישום פליליים חמורים. ואתה לא יכול לנהל מדינה כי יש לך כתבי אישום פליליים חמורים, ואתה פוחד ללכת לבית סוהר, וכולם רואים את הזיעה על המצח, כי אתה יודע ופוחד שתגמור בכלא.